אז מה קורה חברים? כאן דה בלו גיימר, והיום אנחנו ממשיכים לשחק בדרגון בואו לג'נדס. מוכנים? בואו נתחיל. נחכה שזה יטען. וכמו שאתם רואים במסך הפתיחה נמצא סופר גוקטה והוא המשפט פתיחה שלו אומר אני ארוס אתכם I will destroy you. אוקיי, בואו לא נתברבר ונכנס לאדוונג'ר. כמו שאתם רואים אנדרואיד 17 ופריזה חברו כוחות ביחד להרפתקה שלהם והצליחו להשיג שני כוכבים של זה שמשפר בסגול ועוד שני כוכבים כאלה. לא, כאילו, איך אני אסביר לכם? זה סופר סול משהו כזה, שתיים. בקיצור זה בצבע סגול, הם השיגו לנו 141 כאלה ועוד 107 כאלה וגם 10 כוחות של גוטן. זה אוקיי. גם פה גוטן ומאג'ין בו הטוב השיגו לנו 10 כוחות של גוטן, לא סופר סייה כמו שאתם רואים, ועוד סופר סול של ירוקים. זה אוקיי. פה גוקו ו... איך קוראים לו? שכחתי איך קוראים, פרוסט. השיגו לנו משהו כמו מיליון זני. ופה וג'יטה, סופר וג'יטה, סופר מקיטה, ואנדרואיד 18, השיגו לנו 20 כוחות של גוטן, ו-118 סופר סול ילו, 3. וגם פה סופר גוקטה וגוקו השיגו לנו 10 כוחות של גוטן, ועוד סופר סול רד. אז בשביל להשיג את כל הקלפים האלה, כדי שהם יוכלו לצאת להרפתקה ביחד, אתם צריכים להיכנס ל-PVP. ולבחור ב-Rating Match. אני כרגע לא אעשה את זה, כי אני לא רוצה להיכנס ולשחק ב-PVP ב-Rating Match. אני קודם כל רוצה להיכנס ל-Adventure. לבחור שני שחקנים להרפתקה חדשה. על מנת שהם יוכלו להביא לי או את גוטן או את קרירין, שאני מאוד מאוד רוצה את קרירין, כי גוטן סופר סייה יותר טוב וגוטן במצב הרגיל לא כזה עוזר לי. אז בואו נבחר צהובים, שני שחקנים מקבוצה צהובה ושני שחקנים מקבוצה ירוקה. נבחר את גוקו ונבחר את טרנקס הילד סופר סייה. זה אוקיי. כמו שאתם יודעים, הרפתקה כזאת היא עולה 5,000 זני, 5,000 זני, והרפתקה כזאת היא לוקחת 3 שעות. עכשיו נבחר שני שחקנים מקבוצה ירוקה, ניקח את מג'ין בועטו ואת גוטן סופר סייה. ובואו נראה מה עוד אנחנו לוקחים. נבחר שני שחקנים מקבוצה כחולה, ניקח את דאבורה שהוא מפלצת וניקח את פרוס שהוא גם כן סוג של מפלצת. שני מפלצות להרפתקה. אוקיי, בואו נראה איפה יש כסף, כי זה מאוד חשוב לשיפור השחקנים שלי. הנה מצאנו. עכשיו נבחר את סופר גוקטה, סופר סייה גוקטה, וניקח את סופר וג'יטה שהוא גם כן סופר סייה אחד. ואחרון חביב. לא צהוב אני לא רוצה. יאללה נלך על אדום. נלך על אדום. ניקח שני שחקנים קבוצה
אדומה, ניקח את מכית האב, וניקח את טרנקס, בנו. טרנקס מעתיד, שהוא בעצם הבן של מכיתה. זה לא כזה משנה. נבחר אבא ובן. אוקיי, ניכנס לטריין. כמו שאתם רואים, הכנסתי לשם את גוקו סופר סאייה. כמובן גם הכנסתי את מכיתה. עכשיו הנה, גוקו סופר סאייה 1. והוא הגיע לשלב 1000. ברכותינו גוקו, אתה יכול לעלות לשלב הבא. זאת אומרת, מ-1000 עד 1500. ויאללה, בואו נעלה אותך שלב. Your skill are skyrocket, זאת אומרת שהיכולות שלך יכולות להגיע עד השמיים. עכשיו, בואו נבחר כמה, כמו שאתם רואים, יש לי פה 1422 סופר סול 3, סגול, וגם סופר סול 4 שהוא גם סגול, או פורפל, כמו שאומרים באנגלית, פורפל, שלא אומרים את זה. בואו פשוט נשדרג אותו. כמו שאתם רואים, אני פה שדרגתי את ההלף שלו, שדרגתי את הבלנס דיפנס, שזאת אומרת ההגנה שלו, ובלסט אטק, שזה גם סוג של התקפה. ואתם יודעים שההלף מאוד מאוד חשוב, אבל גם כן בלס דיפנס, שזה ההגנה שלו, וגם סטרייק אטק וסטרייק דיפנס. והכי חשוב זה הקריטיקל, שזה בעצם, איך אומרים, זה משפר את היכולות שלו ליותר, יותר גבוה. וזה בעצם מצריך 3 סופר סול. כמו שאתם רואים, אני משדרג אותו, נעשה אוקיי. כמו שאתם רואים, הוא היה משהו כמו 1666, ועכשיו העליתי אותו לפאוור של 1669. אוקיי, נראה לי שאנחנו נשדרג אותו עוד קצת, כי אני לא רוצה לבזבז את כל הכסף עליו. עכשיו הוא עלה ל-1700 כוחות. יש 170,000, סליחה. אוקיי. הנה, כמו שאתם רואים, הנה הוא, גוקו. ועכשיו ניכנס לטריין, ונראה, בעצם אין לי פה את הטריין הזה, נו, עם 10 כוח, פי 10 כוח כבידה. זאת אומרת, כמו שאתם יודעים, גוקו התאמן על הכוכב של המלך קאיו. ולגוקו היה מאוד קשה ללכת, משום שכוח הכבידה היה פי 10 מהכוח הכבידה של כדור הארץ. אז אין לי את זה כרגע, אני צריך להשיג את זה מהשופ, מהחנות. בוא נראה רגע. מה-X-Change Shop. כמו שאתם רואים, ריר מדל, אני יכול להשיג את זה. יש לי פה 170. אני בדרך כלל מעדיף להשתמש עם הריר מדל לגוקו, 50 כוחות של גוקו, כי זה בעצם, כמו שאתם רואים, אני עכשיו כרגע ב-1500, אני יכול לעלות איתו ל-1550. זאת אומרת, אבל זה לא כזה עוזר לי, משום שזה עומד משהו על 4 כוכבים לפי דעתי, או לא, 3. ואם אתם רוצים 4 כוכבים או 5 או 6, אז אתם צריכים להשיג משהו כמו, כל אחד מהם, נגיד 4 כוכבים זה 2400 לפי דעתי, 5 כוכבים זה 5000, כאילו כל פעם זה קופץ, מכפיל את עצמו ב-2. אז כרגע זה לא, הנה, גרביטי 10 משין פול. אם ניקח 1 או 2, נראה לי לפי דעתי ניקח 1, לא צריך להגזים. עכשיו נוכל ללכת לטריין ובעצם נשים לשם את גוקו. כמו שאתם רואים, אני יכול גם להשיג 10 כאלו, ואז בעצם הוא יעבור ישר משלב 1000 לשלב 1500, ובעצם אני אפילו לא צריך להתאמץ בשביל לעשות את זה.
בשביל להשיג את השלב הזה. אבל לא צריך, אין לי גם ככה את הריר מדל מספיק. ופשוט אני אשים אותו, הנה. הליבל שלו יעבור, השלב שלו יעבור בעצם משלב 1000 לשלב 1028, שכרגע זה די מספיק לי. אז אני חושב אני אעשה איזה קרף קצר כזה. בין בואו נראה. יש פה גם סופר EXP. טוב, בסדר, יאללה, בואו נלך על זה. נעשה את הקרף פה על סופר EXP. מי שמכיר את סופר EXP ומי שגם לא, אני אסביר את זה מההתחלה. סופר EXP זה בעצם יכול להגביר את הכוח, יכולת הלחימה של השחקן שלך, וגם את השלב שהוא בו נמצא. זאת אומרת, אם עכשיו כרגע גוקו, סתם דוגמה, הוא בשלב 1000, הוא יכול להגיע לשלב 1030 לפי דעתי, אם אני בעצם מביס את היריב הזה. אז בואו לא נדבר הרבה ונשחק. בחרתי את גוקו, סופר גוקטה ומג'ין בו הטוב. אני אומר, בואו נלך ככה לקרב סולו של גוקו לבין, איך קוראים לזה? של גוקו נגד החייזר הזה. אני מאמין שהוא יצליח לנצח אותו בתוך שתי מכות, אבל לא כזה בטוח, בואו נראה בעצם. Let's do this, כמו שגוקו אומר. והנה מכה ראשונה ומכה שנייה. גוקו מגביר את כוחו ומשהו כמו 3.5 מכות גוקו יכול להביס אותו, אבל כמו שאתם רואים החייזר הזה די תחמן והיווסנו אותו. תראו איך גוקו העמידה שלו בעצם מראה כאילו שהוא מראה שהוא יותר חזק מהיריב שלו בעצם, כי הוא כאילו שבר את היכולות, בעצם הוא שבר את הגבולות שלו, כמו שאתם רואים. הוא העלה את עצמו משלב 1000 לשלב 1058, זאת אומרת כמעט 1060, משום שזה סופר EXP, זה בעצם זה בעצם מגביר את השלב שלך פי 2 מה-EXP הרגיל, משום שזה סופר EXP. כמו שאתם רואים כרגע אין אותו, משום שיש פה בונוס בטל רד ובונוס בטל ילו. זאת אומרת, אם אתם מביסים את החייזר הצהוב הזה או החייזר האדום הזה, אתם בעצם יכולים לקבל סופר סול 3, וגם בעצם את זה. זה סופר, זה סופר סול 3, וזה בעצם פשוט סול. רייסינג סול. בקיצור, אני לא ממש זוכר את זה כי זה די מבלבל, אבל לא כזה משנה. אז כמו שאתם רואים, רק שתי אנרג'י ירדו לי בעצם בעצם מהמיכל, וגם בעצם שהשלמתי סיפור אחד. בעצם יש לכם משימות יומיות שכל יום זה מתחדש, ואתם צריכים להשלים סיפור אחד, שלושה סיפורים, להשתמש ב-10 אנרגיות, כמו שאמרתי שהשתמשתי כרגע ב-2. Land the Racing Rush, זאת אומרת, בעצם להשתמש ב-3 שחקנים שיתקיפו בו זמנית את היריב, ואתם מקבלים על כל משימה כזאת 5 יהלומים, שזה מאוד טוב, כי אתם יכולים, כמו שאתם רואים, כרונו קריסטל, בעצם יכול, אני אעשה ריסטור. כרגע אני לא אשתמש כי חבל שאני אעשה את זה, או שבעצם נעשה. יש לי 80. כמו שאתם רואים, restored to energy. Energy stored in energy tank. כמו שהסברתי קודם, יש מכל טנק, וכרגע יש לי 16 energy שם.
אז אם אתם משלימים 6 משימות, אתם מקבלים כמו מה שנקרא כרטיס כניסה לסומון. אתם יכולים לקבל איזשהו שחקן. כמו שאתם רואים, יש את ה-Black Friday Step Up, שאתם יכולים לקבל את סופר גוקו 3, מג'ין בו וג'יטה, לא מג'ין בו וג'יטה, מג'ין וג'יטה, וגוקו בלק. מי שמכיר, זה בעצם, וגם מי שלא מכיר, זה זמאס שהשתלט על הגוף של גוקו, החייזר הזה, וכאילו בעצם התלמיד של גואס, מהיקום ה-10. הוא השתלט על הגוף של גוקו, ובעצם מה שנקרא הפך כמו לטורלס, גוקו הרשע. בעצם השתלט עליו. אז תודה רבה שצפיתם בסרטון, אשמח אם תירשמו לערוץ, תעשו לייק, וחיצו על הפעמון הקטן שנמצא מתחת לסרטון. אוהב אתכם ומעריך כל תמיכה שלכם, ויאללה ביי.